אני חושב שמן הראוי שאלה שהיו מאוד רוצים להיכנס לעולם התקשורת, יבינו באיזו סביבה הם פועלים. ואני רוצה להתחיל דווקא עם סיפורים אישיים, שעבורי הם היו נקודות ציון, ורק כעבור שנים כשנכנסתי למחקר וחקרתי, הם קיבלו כמובן משמעות הרבה יותר גדולה. אבל אני רוצה לספר שני אירועים, או שני שהיו עבורי מין כאלה, וואה, אתה יודע, וואה, משהו בדיסקט שלי השתנה. והיא הופיעה מאמר, ואני מוכרח להזכיר לכם, מה היה התירוץ הפורמלי למלחמת סיני, מישהו יודע? בבקשה? אחד, אבל עוד משהו מאוד מאוד חשוב, עסקת הנשק שנעשתה בין מצרים ובין רוסיה, שהעבירה מאות טנקים כביכול לסיני וכו' וכו'. אז המאמר היה שלא היו טנקים, זאת אומרת, נכנסו לסיני, חיפשו את הטנקים הרוסיים ולא היו. זאת אומרת, אחד הבלופים שהופץ כדי להסביר את המלחמה, להצדיק את המלחמה, והנה, חותם, אני נער בן 12-13 קורא את המאמר, ועבורי, שגדלתי על כפר על ההסבר, היווה עבורי משהו, שוב, מה זה יש במדינה? תקשורת? הם משקרים? איך זה יכול להיות כזה דבר? והוא, והמחקר, המאמר הזה נחרד בראשי מאוד מאוד. ואז כעבור האירוע השני, שהוא היה כבר שבר את הכל, כשאני בצבא, משרת ב-1965, ואתם יודעים על מה שנקרא מלחמות הגבול בין סוריה וישראל, זוכרים כאלה? מה הסיפור שהעבירו לנו באופן קבוע? איך? לא? לא, אני מדבר על סורים. סורים יושבים על הגבעות ומפגיזים את בתי הילדים ואת היישובים. זה היה הסיפור עליו גדלנו. רק אני עוד אספר לכם קוריוז סופי של הסיפור הזה, שנחשפתי אליו לפני ממש חודש, חודשיים. וזהו, אז אני מגיע, זה מה שאני יודע, שככה זה קורה, סורים מפגיזים את החקלאים, את הילדים וזה, ואני מגיע לאלמגור. מגיע לאלמגור, ואני הייתי נהג בשלב הזה, ומאוד מתעניין בכל מה שקורה, מיד שואל את הקצין, מה קורה, לאיפה הגענו? אז הוא אומר, פה יש, הוא מסביר לי הקצין, הוא מסביר לי, פה יש אחד מהנקודות החיכוך הגדולות, בין הסורים ובינינו, ואתה תראה תקף מה יהיה פה. אני שואל אותה, על מה? הוא אומר לי, תשמע, מה שמספרים זה מספרים, אבל הסיפור הוא בעצם מאבק על שטחים מפורזים, ולא על דברים אחרים. עד היום, מי שגילה את זה פעם אחת לציבור, זה היה משה דיין, שאמר בשנות ה-80 שבילפנו את הציבור, ויש אדם שחקר את זה, קוראים לו, נדמה לי חיים טל, יש ספר, רוב הציבור, 99%, יספר את הסיפור, מה שנקרא לזה, אני אגיד בצורה לא יפה, הכילו אותנו. אז הנה אני נמצא שמה, מאוד מתעניין מה היה, הוא אומר, תראה, אתה רואה את הטרקטור הזה, זה משוריין טרקטור, ואתה תראה מה יקרה. כי אני כנהג הבאתי מה שנקרא גדוד של נונמם, של תותחים נגד מטוסים, שירו גם לא רק נגד מטוסים אליו. זאת אומרת, התמקמנו, הגדוד התמקם, הכל היה מוכן, והטרקטור נכנס אליו חייל, והתחיל להסיע את הטרקטור, והיה אומר לו, אומר לי הקצין לידו עמדתי, אומר, אתה תראה, הוא יעבור את הקו הזה, הסורים יתחילו להפגיד, ואז הם יקבלו באבי אביהם. וככה זה היה. הטרקטור המשוריין נסע, זה לא טרקטור אלא בעצם איזה מטנגו שהיה נראה כמו טרקטור, נכנס, עבר את הקו, איך שעבר את הקו, סורים התחילו לראות, וכל התותחים, וואלה, נתנו להם וזהו. היה שעה 12:15. באחד
אני פותח רדיו כדי לשמוע מה קורה, ואני שומע ברדיו, החקלאים שחרשו באלמגור קיבלו התקפה וירו עליהם ותה תה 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 תה. ואני יושב עם הרדיו, עם הטרנזיסטור הזה, בשוק. כי הפעם זה כבר לא עיתון, אלא אני במו עיניי ראיתי מה קרה, מה היה, ותמיד חשבתי שעוד איתי היו באותו אירוע לפחות 150 חיילים, שמעו את אותו הסיפור, ראו את אותו הדבר, ואף אחד לא פצע פה, לא כתב לעיתון, גם אני לא כתבתי. זאת דוגמה נהדרת לצנזורה עצמית. זאת אומרת שאתה רואה מה קורה, אבל לא מעביר את המידע, למרות שאתה שומע שעושים מהמידע הזה כל מיני צלוחס, ולא מודיע. ואני רוצה להגיד, וזאת נקודה, שיש כאלה המון המון מקרים, בעצם לכל אורך הסכסוך, שאנשים מתוודים למה שקורה, רואים כחיילים, כעיתונאים, אבל לא מדווחים. ורק הבאתי לכם, כי בשבת האחרונה יש פה מאמר, מציע לקרוא לכם, שאתמול בבוקר היום קראתי לקראת עוד הרצאה, הספקתי, גורמי, מה מתברר? שמערכת הביטחון מסתירה בכספות מסמכים על נחבה. זאת אומרת ש... מה? זאת אומרת שיש יחידה שהיא עוברת בין כל המקומות שבהם יכולים להיות מסמכים על 1948 וגם יותר מאוחר, והיא גונבת אותם. פשוט עוברים, מקבלים ומוציאה אותם כדי ש... איך אמר האיש? כי הם חומר רגיש, מכיוון שהוא יכול להשפיע על מערכת היחסים גם בתוך מדינה וגם כלפי חוץ, מה עשתה מדינת ישראל, ואחד המקרים שאני קורא והוא מזעזע, אומר שמה שקרה באחד הכפרים, ספסופה, נכון? מה שאני קורא זה ש... ספסוף, תפסו 52 גברים, קשרו אותם אחד לשני, חפרו בור וירו בהם, 10 עוד פרפרו, באו נשים, ביקשו רחמים, מצאו גוויות, היו 61 גוויות, 3 מקרי אונס, ילדה בת 15, 4 גברים ירו והרגו, בום, תחפשו את זה, לא כל כך תמצאו, אבל זה היה אז. אז... זה העולם שאנחנו נמצאים. האם זה מוזר? ממש לא. ממש לא. וההרצאה שלי תבוא לנרמל במידה מסוימת את הסיפור הגדול. אז אני רוצה כרגע באמת לתת לכם את ההערה באלף לגבי איך קורים הדברים האלה, ואני כבר אומר לכם לפחות, אנחנו נתייחס למקרה הישראלי-ערבי, אבל מה שאני אגיד לכם, הוא הרבה יותר כללי. הוא כמו שכבר מיניתי, אבל אני יוצא לי הרבה לנסוע, הרצאות, כנסים, כמו שעושה איש אקדמיה. לכל מקום שאני מגיע, אומרים, וואלה, אתה מספר על הסיפור שלנו, בקפריסין, בצפון אירלנד. זה בדיוק מה שקרה גם אצלנו, אותם הדברים. אז בואו נראה ונבין מה באמת קורה לנו כאן. אני רוצה להתחיל מכך שלהבין את ההקשר שבו אנחנו חיים. זאת אומרת, אני כבר אומר שלא כולם מודעים, אבל זה הקשר לא נורמלי. כי א', לא מדברים על זה, אבל אנחנו חברה שחיה בתנאים לא נורמליים. למרות שהיום גבולות פתוחים ואנשים נוסעים, אני תמיד שואל את עצמי, איך קורה ששני המיליון הישראלים שיצאו לחול, לא יחזרו ויגידו, משהו פה לא בסדר, משהו פה שונה. או אני חושב תמיד על, אתם יודעים, 30,000 ישראלים אחרי הצבא יוצאים כל שנה לדרום אמריקה. איך הם חיו שנה בדרום אמריקה, בזה... איך הם לא
מרגישים שמשהו, יש לי תשובות לכל דבר, אבל אני, זהו, למה לא? למה לא? כי אלה שאלות רציניות. כי אני אגיד לכם הפוך. עשינו מחקר שלקחנו אנשים שהגיעו לארץ, לא יהודים, לא יהודים, לא יודעים הרבה על ישראל, ותפסנו אותם יומיים אחרי שהגיעו, שלושה ימים אחרי שהגיעו. זאת אומרת, אולי שבוע אחרי שהגיעו. ואנחנו שאלנו אותם, איך אתם, אלה היו סטודנטים שהגיעו לבין תחומי בהרצליה. זאת אומרת, ממש, מה שנקרא, לא יהודים, לא מוסלמים, אלא אנשים נוצרים וזהו, והגיעו ללמוד שם. אנחנו מראיינים אותם, מה התגובה? זה פסיכים פה גרים. זה מה שהם אומרים, אני לא מבינים איך פה אפשר, הם מיד הרגישו את המתח. כמות החיילים, כמות הנשק שיש ברחובות, המטוסים שעוברים, ההליקופטרים מעל הים, הם אומרים, החיילים שישנם על החוף, אני לא יודע אם אתם רואים, אבל אני רואה הרבה, בהרצליה, אני גר ליד אוקי, ונוסע לפעמים לים, ואני רואה בקיץ, מתאמנים שרוצים ללכת ליחידות הסיירת מטכ"ל, אז הם משלמים כסף, ואני רואה אותם עם תרמילים כאלה כבדים, רצים על החוף, יחידה כזו, במקום לרדוף אחרי נערות. אז הם עם האבנים, אתה מסתכל, כאילו, הציבור מסתכל, זה נורמלי לחלוטין. זה נורמלי לחלוטין. האמא עוד גאה, הוא לקח קורס כזה קשה. היא תספר ביום שישי בארוחה. נורמלי לחלוטין. אבל מי שמגיע מעולם אחר, רואה את העצבנות שלנו, את המתח שלנו. אנחנו לא רואים את כל הדברים האלה. אז אנחנו חיים בעולם שהוא שונה. אבל אני אומר עוד פעם, זה לא עולם יחידי. כי ככה בקפריסין חיו, וככה בצפון אירלנד, עובד אותו דבר. אז מהו ההקשר? אז בואו נבין קצת. יש הפרדה טוטלית בין שני הצדדים. אוקיי, הפרדה טוטלית, כן, נכון. מה עוד? הפרדה בין הכוחו, בין היריבים. למרות, כן, אוקיי, מה עוד? בירוקרטיה, גבולות, מחסומים. כן, קשיים, כן, קשיי מעבר. כן. מה עוד? שמה היה? אלימות. בוודאי, נכון, היו, מעניין. אלימות, נכון. כל הזמן יש אלימות, מדי פעם מלחמה, מדי פעם כאן, באזור הזה. תחשבו איך היא עברה. היה קריית שמונה, אתם זוכרים את בית שאן, עכשיו עוטף עזה, אבל כל הזמן מלחמות מדי פעם. בבקשה? אי-שוויון. בין? מוכרח להיות? חייב להיות. למה? כי אם היה שוויון, אז הם לא היו, לא היה בעצם מלכתחילה הסכסוך, אני חושבת. נכון, נגיד חסכים, חסך או חסכים לשני הצדדים. תראי, יכול להיות סכסוך גם בגלל שצד אחד, למשל, חושב שמגיע לו, נכון? זאת אומרת, לא, זאת אומרת, נכון, ולכן הוא, למרות שהוא חזק מאוד, יפן, 36, פולשת למנג'וריה, כי היא חושבת שמגיע למשאבים, מכיוון שהם עם שירד מהשמש וכל מיני דברים כאלה, מגיע להם. אוקיי, מה עוד? אבל אני אעזור לכם, משאבים. בבקשה? כן, סליחה. נכון, יש השקעה לא נורמלית, השקעה במשאבים. לא מספרים לנו, אבל אתם יודעים מה תקציב הביטחון במדינת ישראל, על חשבון של חיים נורמליים. אתם יודעים, מערכת הבריאות מתמוטטת, מערכת החינוך על הפנים. איפה הכסף? הכסף בכיפת הברזל, בכיפה כזאת, בכיפה כזאת, בכיפה 70 מיליארד שקל. עכשיו עוד מוסיפים ועוד מוסיפים. יש המון השקעות
שאנחנו לא כל כך מדברים. בכלל הייתה תקופה שבכלל לא נגעו לדוויום, עוד מתפרסם, אבל בשנות ה-50, 60, 70, לא נגעו לגמרי בנושא הזה. רגע, עוד נקודה אחת. אבל זה לא רק השקעה אמיתית, יש גם השקעה פסיכולוגית עליה אני רוצה. זאת אומרת, שימו לב למשהו שהוא א' ב' של כל סכסוך. כדי שהסכסוך יתקיים, חייבת להיות נכונות, מוטיבציה של הצדדים להמשיך אותו. עכשיו, מה עוד יש? אמונה בקדושת המטרות. מאוד חשוב. ירושלים היא גם לערבים, גם לפלסטינאים וגם ליהודים. זה מקום קדוש. ארץ ישראל ליהודים, לחלק מהיהודים, מקום קדוש. עכשיו צריך לדעת שהדברים האלה נלמדים. אתה לא נולדת עם גנים שהם מיד אומרים, אם היה תינוק מעובר, אני יודע, למקום אחר, דנמרק, היה לו תפיסת עולם אחר. מלמדים אותנו. מלמדים מגן, גן מוקדם מאוד, עד לתיכון עוברים יום ירושלים, והבאה הגננת, ובאים החיילים, ומסבירים לך שירושלים היא סלע קיומנו. עם היהודי לא יכול להתקיים ללא ירושלים המאוחדת והיהודית. ומעבר לרחוב, בעזריה, מלמדים שירושלים היא קדושה למוסלמים. אי אפשר להתקיים כעם פלסטיני ללא ירושלים, לפחות המזרחית. ניקח שני מקרים מאוד מאוד ברורים שנפטרו במידה כזאת או אחרת. צפון אירלנד ואת הסכסוך הקשה שהיה בין בסקים, אם לא שמעתם, וספרדים. בסקים, רק מי שלא יודע, בשני מילים, בסקים זה עם מאוד מאוד עתיק, הוא לא חלק מהאומה הספרדית, הוא לא. הוא עם מאוד מאוד עתיק, שיש לו את השפה שלו, שיש לו את התרבות שלו, ממש שונה לחלוטין מהתרבות הספרדית, ובתקופה של פרנקו, הוא לא טיפח ויצא נגד כל מיני קבוצות שרצו אוטונומיה, והוא פשוט מחץ אותם, מאוד מאוד. מה שהכריח אותם להשתמש בספרדית, עצר את ההתפתחות האוטונומית של התרבות וכו' וכו', והם נאבקו, הקימו מחתרת, והמחתרת הזאת פעלה, הרגה את ראש הממשלה בלנקו פעם, ושמה פצצות, מה שאנחנו קוראים טרוריסטים, הם קראו לוחמי חופש, או כל הסיפור לנו מאוד מאוד מוכר, והגיע סופו של פרנקו, לאט לאט ממשלת ספרד הגיעה להבנות עם הבסקים. מי שמטייל שם, כבר יצא לי לטייל, רואה שזה בכל המקומות יש לנו את בדרכים, את הכתב הבסקי ותרבות בסקית פורחת. זהו, הגיע לסיום. כשהגיע לסיום, אז אתה, זה המחתרת שהייתה, הייתה צריכה לגייס אנשים, אבל אנשים לא היו מתגייסים. כן, גמרנו, נגמר. אם אתה מספק את הצרכים היסודיים של רוב בני העם, אין. אז כשאתה חתמה עם ממשלת ספרד ההסכם, קמה מיד את החדשה, כך היא קרה לתזמה, האמיתית. אלה מכרו אותנו, עכשיו את האמיתית. ומה קרה? לא התגייסו. ומה קרה? כעבור שנתיים, גם את האמיתית הלכה לממשלת ספרד ושמה את הנשק בתוך המדפים. אי אפשר לקיים. סכסוך צריך כל הזמן להחזיק ולעורר ולחזק כדי שאנשים יתגייסו לסיירת מטכ"ל ויתכנסו לחמאס ויתגייסו לכל מיני קבוצות. ואצלנו, הייתי אומר, עוד יותר קל, כי ילד מקבל צו והוא צריך ללכת. אבל בקבוצות כמו הקורדים, כמו הצ'צ'נים, כמו הבסקים, לא היה צו שהגיע, אלא כמו היום אצל קורדים,
ילד שגדל, שומע את סיפורי הסבתא של אמא, ואומר, אמא, אני עוזב אותך, ואני בא ל-KPA, כי אני חושב שלקורדים מגיע באמת עצמאות או לפחות אוטונומיה, כי שם קורה בדיוק אותו דבר כמו שקרה עם בסקים. הטורקים קוראים לקורדים טורקים הרריים, ולא נותנים להם אפשרות לפתח, לדבר בשפתם, ולפתח את תרבותם, וללמד בבתי ספר. פשוט נסיגה, אגב, הם התקדמו, התקדמו לכמעט פתרון, ובום, הכל התפוצץ. אז ילד כזה, אין לו צו, לא בא מישהו. הוא צריך להרגיש בזהות, במוטיבציה, שהוא מצטרף, עוזב את הבית, ועלול למות בקרב. ואנשים עושים את זה, כל העמים עושים את זה, עשו את זה. מי עשו אצלנו? אנחנו שוכחים מה זה הפלמח, מה זה לחי, מה זה אצל, מה זה הגנה. אנשים היו בבית בתל אביב, הגיעו למסקנה שצריך להילחם נגד בריטים וזה, התגייסו, עזבו את התיכונים, הלכו לפלמח. אבל אם אין את המוטיבציה, אז אין, אי אפשר להרים שום סכסוך ללא התגייסות של בני החברה. אז אם אנחנו רואים את זה, ולזה עוד אפשר להוסיף הרבה מאוד סכסוכים, מרגישים אנשים שאין להם פתרון, נכון? והם מוכנים, מה שאנחנו קוראים, לקיים את הסכסוך בנוסח של סכום אפס. זאת אומרת, או אתם או אנחנו. אין פשרות, אין שום דבר, הולכים עד הסוף, נכון? וכל רווח של צד השני הוא יהיה פגיעה בנו. וכל פגיעה הוא רווח שלנו. אז מה קורה במציאות כזאת? קורה שעם כזה שנמצא בסכסוך, הוא חי במתח כרוני, נכון? לחץ, חסך, וגם אם הוא לא לגמרי מודע, כמו שאמרנו שבארץ לא כל כך מודעים לדברים האלה, למה לא מודעים? רק אני מיד אקפוץ פה. כי קורית מה שאני קורא רוטיניזציה, שגרה. אתה נולד לתוך המציאות הזאת, ההורים שלך חיו, לא מכירים מציאות אחרת, וחושבים שזה רגיל, שכשאתה נכנס לקניון יבדקו את התיק, ואם לא בודקים אתה עוד מרגיש גרוע, תבדוק, תבדוק את התיק כדי שיהיה, ואם אתה טס, בדיקות, הכל נורמלי, בצורה שאנחנו רואים את החיילים, את הנשק, אתה מרגיש עוד יותר טוב שהנשק נמצא, נכון? ואנחנו רואים אפילו האם נשק אפשר להכניס לאוניברסיטה, או אי אפשר להכניס לאוניברסיטה, אבל אתה מרגיש נוח, מכיוון שזאת התפיסה של מדינה במצור, במאבק, ככל שיש יותר נשק ברחוב, א', זה מונע, שתיים, זה גם, אתה יכול להפעיל אם קורה משהו. אבל אני יכול להגיד לכם, שכל המחקרים, אבל פשוט את כל המחקרים, מציעים שכאשר יש נשק במבט של ראייה, בטווח הראייה, הוא משפיע על רמת התוקפנות של האדם. מה שנקרא רובסט, זה ממצא שחוזר על עצמו בכל מקום בעולם. זה מעורר אותנו. אם שמו, למשל, דבר הכי פשוט, אדם, נניח, היה צריך לעשות משהו, ושמו לידו על השולחן אקדח, מציאותו של האקדח השפיע על רמת התוקפנות של האדם, של האלימות. משהו בלתי רגע. אז תחשבו כרגע עלינו. זאת אומרת, זה אומנם רגיל, אבל זה מעלה לנו קצת את האדרנלין ואת המתח. זה מה שקורה, אנחנו בני אדם, ובני אדם כולם בנויים פחות או יותר דבר, אבל התרבות היא זאת שכמובן מייצרת סוציאליזציות שונות, התרגלות לדברים אחרים, ולכן אנשים אצלנו רגילים כביכול לחיות עם המצח, עם הנשק, אז יש לנו מתח כרוני, לחץ, חסכים שונים, אין מה לעשות, חלק מהחיים. ואז מה קורה? מה שקורה,
כדי להתמודד עם הסיפור הזה. בני אדם לא מתאבדים, יש להם כוח מאוד חזק לאדפטציה, למה שנקרא הסתגלות בלחיות, ומה שעושים זה יוצרים עמדות, יוצרים, אם אתם רוצים, נרטיבים, נשתמש, כי זה המושג שאתם משתמשים הרבה, גם אני, נרטיבים שעוזרים להם להתמודד עם הצרכים שלהם. אז בואו נבין מה הם הצרכים, מה קורה. מה הם הצרכים? ישנו צורך אחד מאוד אנושי, צורך להבין מה קורה. מה שאנחנו קוראים מה קורה ומה יקרה, predictability, אנשים שחיים באי ודאות מקבלים נאורוזות. ידעתם? כן. זה מה שקורה לבני אדם. אנשים מוכרחים לבנות משמעות איזושהי למציאות שבה חיים. וזה מאוד חשוב. אם קראתם את ספרו של פרנקל, קוראים לו אדם רק מחפש משמעות. אז הוא מסביר שמה שאפשר לו לעבור את הגיהנום, זה זה שהוא בנה איזה סיפור לסביבה שהוא בה נמצא אושוויץ. אנשים אחרים היו מה שאנחנו משתמשים במושג שאני לא יודע אם מוזולמנים, ככה, לא ממוסלמים, זאת אומרת, אנשים שאיבדו כל קשר עם האנושיות, בלחץ האטומי, בסבל הנוראי, בהתעלות הבלתי פוסקת, הם הפכו, לא היו מסוגלים לחשוב, הסתובבו באושוויץ כמו בעצם זומבים. לא יכלו להבין מה קורה, איך נפל. עוד לפני שנה חיו בדירות, בפסח, בסדר, ובום, עברו לגיהנום. איך זה קורה? למה מה קורה? אלוהים עזב אותנו, מה קרה? אין פסבר לזה, ולכן שקעו במין מה שנקרא עולם אחר כזה שאין לו פונקציונליות, ובאמת היה להם כאילו דרך קלה למות בתוך האזור הזה. הלכו על גדרות כדי להתחשמל או משהו מהסוג הזה. אתה צריך להבין מה קורה. אתה צריך ביטחון. בני אדם לא יכולים לחיות ללא מילוי צורך בסיסי. הוא בסיסי. של ביטחון. תראו לעצמך, אנשים חיים באזורי קרב, באזורים באמת עזה, אנשים חיים בגדה, לא יודעים מחר, מישהו כנס בדלת, ידפוק. נורא. יש פה צורך כלכלי, יש פה צורך פיזי, לחיות, לדעת שמחר לא יסרו אותך, לא תארג, זה דבר אלמנטרי. ולכן אתם, אם אני אסתה לרגע, תדעו ש באמת נושא של ביטחון עבור הפלסטינים ועבור היהודים הוא מרכזי. הוא מרכזי. מכיוון שעמים ברמה של פרט ורמה של קולקטיב צריכים את הביטחון. ולכן זה נושא שעומד תמיד במרכז הבחירות, הוא משפיע על כל תפיסת העולם יהודית, פלסטינית, אבל אני רוצה כאן להראות משהו, להעיר משהו שהוא מאוד חשוב. ביטחון לא מודדים במטרים. נכון? אין. הוא לא משקל. אין תחושת ביטחון אובייקטיבית. לא קיים כזה דבר. מספרים לנו בובי מייסס. אם אומרים לנו 400 טנקים, 35, F-35, שכל אחד עולה איזה 50 מיליון, משהו כזה, כרגע קונים אותם. לא, כמה? 6 סוללות. לא זה מה שעושה את הביטחון. הביטחון הוא מושג פסיכולוגי. ואת זה מוכרים לנו בקלות, ואני הייתי מבקש אנשים פה שיהיו, ויכתבו פעם מאמרים, צריכים להבין, אין כזה דבר. אם היה,
אז היינו כולנו מסכימים. אבל איך קורה שישנו גנרל אחד, אני יודע, גנץ, וישנו גנרל אחר אשכנזי, וישנו גנרל אמירה לוין, שמבינים כביכול במלחמה אותו דבר, וכל אחד, וליפקין שחק, והיה רבין, ומספר לנו סיפור שונה לחלוטין על ביטחון. זה אינדיקציה הכי ברורה שמה שקשור לביטחון, זאת הלמידה שאנחנו עוברים, זאת הסוציאליזציה שאנחנו עוברים, ולכן אני והשכן למטה, חבר מאוד טוב שלי, הוא PhD ואני PhD, יש לנו תפיסה שונה לחלוטין. הוא מצביע ליכוד באופן קבוע, כי אומר אין ביטחון. ואני אומר, יש ביטחון. מי צודק? אני לא אשכנע אותו, בחיים לא אשכנע אותו. הוא מאמין שבמדינת ישראל אין ביטחון, ורק נתניהו יביא לו ביטחון. ואני מאמין במשהו אחר, ואין, מכיוון שהוא קיבל את זה מגיל צעיר, אנחנו נדבר על הדברים האלה, אין. אז יש לנו גם נושא אחר, אני לא אעבור על הכל, דימוי חיובי. מאוד חשוב שתבינו את הנקודה. גם ברמה האישית וגם ברמה קולקטיבית, כבני אנוש, כולם רוצים להרגיש שהם טובים, שהם מוסריים. כולם. אין, אני תמיד בא ואומר למשל לגבי הסטודנטים, כמה מכם מוכנים להרים יד ולהגיד שהם קצת טמבלים? יש? מישהו מוכן פה להרים יד? לא. גם אם נכשלים במבחן, מה יגידו? המורה. המורה, חרה של בחינה. ממש דפקו אותנו, וזה וזה. אין כאלה. אז למה אתם חושבים שעמים רוצים להיתפס באופן שלילי? גם עמים לא רוצים להיתפס. ולו קראתי אתמול מזעזע שביפן, ישנה עיירה ניו, לא ידעתי על קיומה כזאת, עיר, והייתה משלחת אמריקאית שם וזה, וראש העירייה, סינית, אני מצטער, סינית, וראש העירייה נתן נאום ואמר להם שהסיפור של ננקין ב-1937 מצוץ מהאצבע. אתם יודעים מה היה בננקין? ננקין במלחמה בין יפן וסין, זאת העיר שנכבשה, ואנחנו קוראים טבח ננקין, או עיר שנאנסה, כי מה שידוע שנאנסו שם עשרות אלפי נשים סיניות, טבח ננקין, והוא אומר, לא היה, זאת המצאה סינית. ולמה הוא אומר את זה? מכיוון שזה נטל כבד מאוד על יפנים, ועד היום הם מסרבים להכיר מה קרה בננקין, הם מסרבים להכיר בעובדה שלקחו 150 אלף נשים אסיאתיות, בעיקר מדרום קוריאה, אבל גם ממקומות אחרים, והפכו אותם הם קראו בכל מיני שמות, אבל אנחנו יודעים, הפכו אותם לעובדות זנות עבור החיילים, כי היו מחנות כאלה בפרוסים באסיה, כדי לספק את הצרכים של החיילים, וגם את זה קשה להם. וככה גם לאמריקאים קשה להכיר מה קרה נניח עיראק. הנה מי שראה את השרט על צ'ייני, יודע איך רימו, הרסו את עיראק מאלף עתיו, ולא מוכנים להודות בדברים כאלה. וגם הרוסים לא מוכנים להכיר מה עשו בצ'צ'ניה. וגם עמים שהיו קולוניאליים, מה עשה מלך בלגיה לאופולט הראשון בקונגו? לא מוכן להכיר. והבריטים מה עשו בקניה? והצרפתים באלג'יר רק ב-2000 התחילו, הרשו שיהיו ספרים ויראו. היה שם הגנרל שהיה אחראי לעינויים, הם עינו עשרות אלפי אנשים לא חשודים כדי להפיח פחד בין האלג'יראים שהרימו את נס המהפכה, מרד, כדי להשתחרר, וזה היה סוד גדול.
הם לא היו מוכנים להכיר בזה, רק ב-2002, אתם יודעים מתי המלחמה נגמרה? 1962 בהסכם אביאן, רק ב-2002 אחד הגנרלים שהיה אחראי באלג'יר, הוציא ספר וסיפר, כמעט רצו להרוג אותו. וכל הסיפורים האלה באים כדי שתבינו את הנרמול של הדברים, תופעות שקורות, מכיוון שזה חלק בלתי נפרד מהדינמיקה שקורית בסכסוכים או בכיבושים, עמים לא רוצים להכיר. אז הנה בו אנחנו נמצאים כאן בצרכים. אז אני עכשיו רוצה שנראה איזה נרטיב מספרים. מהו הנרטיב שמספרים עמים לעצמם, הפרוטסטנטים, הקתולים, האלג'יראים, הצרפתים, הקורדים והטורקים, מה הם מספרים לעצמם? בואו נראה את הנרטיב שאתם מכירים אותו בעל פה, אם מישהו רוצה לעזור לי, אז קדימה. מה הנרטיב שמי שגדל בארץ מקבל את הסיפור? איזה סיפור? מה? נכון. אז זה מה שאני קורא, רציונל לסכסוך. נכון? זאת אומרת, כל עם צריך לבנות רציונל טוב לסכסוך. למה הקפריסאים הטורקים הם פותחים בסכסוך נגד קפריסאים יוונים ויוונים קפריסאים? אתם יכולים לראות. קפריסאים יוונים יספרו שזו אי קפריסאי, הקפריסין זה אי יווני, ותמיד היה בתרבות היוונית, נכון? והם הגיעו עם הטורקים האוטומנים ונפגשו, הם באו אחר כך, מתיישבים, והטורקים יגידו, לא, אנחנו... סיפור שלהם. כל עם יש לו את הסיפור שלו, ואתם מכירים כמובן, אני לא צריך לחזור, על הסיפור היהודי ועל הסיפור הפלסטיני, שהוא מנוגד, נכון? אפילו לכזה דבר פשוט, פלסטינים אומרים, אנחנו צאצאים של הפלישתים, נכון? אגב, גילו בדיוק אתמול או שלשום מי הם הפלישתים, אתם יודעים מי הפלישתים? כנראה יוונים. כן? ממש, DNA, ממש שלשום, לא? היה המחקר הדפיניטיבי שהפלישתים הם בעצם באו מאירופה דרומית, כן. אני לא יודעת, לא יודעת, מה עד הפעם הבא? אבל זה מה, לא ידעו מי הם הפלישתים. אז עד הפעם הבא, עד שיהיה מחקר אחר. אבל כרגע הידע הוא עשו, לקחו עצמות, שלדים, עשו DNA, בדקו, זהו, הסוד התגלה. אז הפלישתים שהגיעו ב-113 לפני הספירה, אז אומרים, מה אומרים הפלסטינאים? אנחנו, צאצאים של הפלישתים, היינו לפניכם. כי מתי, אתם יודעים, נכנסו השפטים היהודיים לכאן? לא יודעים, 111. לפני הספירה, אחריהם. כי כשהם נכנסו, היו פה כבר הפלישתים, נכון? אז הנה, יש לנו סיפור. נכון או לא נכון, לא משנה. מה שאתה מאמין, ועליו אתה מתחנך, זה החשוב. אז זה לא משנה כרגע, כי יש תיאוריה מאוד מכובדת, רק כדי שתדעו, שאומרת שכל הסיפור של מצרים וכניסת יהושע לארץ, זה מצוץ מהאצבע. אגדה. מה? אגדה. כן, אגדה. ופרופסור מאוד מכובד באוניברסיטת תל אביב אומר, שזאת המצאה של עמים לתחייה מחדש. זאת אומרת שמי הם היהודים? הם אנשים שגרו באזור הזה. אלא כדי להמציא את עצמם מחדש, בנו את הסיפור של מצרים. האם זה נכון? לא יודע, זה לא משנה. אנחנו מאמינים ביציאת מצרים וכניסה של יהושע. לרוב האנשים זה קדוש, זה מה שקובע. אז יש לנו רציונל לסכסוך, אלוהים נתן לנו, אלוהים מישהו ראה אותו, מישהו זה, חלק ראה, חלק לא, זה מה שחשוב. הדבר הנוסף, זה יהיה דה-לגיטימציה, או דה-הומניזציה,
של הצד השני. הצד השני הוא השם, הצד השני הוא רע, ודלגיטימציה זה אפילו יותר גרוע, זה אתה מוציא אותו מקבוצות נורמטיביות. אתה חושב שהם פרזיטים, חיות. אתם יודעים, רואנדה, איך קראו ההוטים לטוצי ששחטו מהם 700, קראו להם ג'וקים. ג'וקים. וג'וקים אתה יכול להרוג. ובני אדם אתה לא יכול. כן. בסדר. כפר, מגיעים עכשיו. ו... כן, צנזרו אותי. לא, לא. כדי להתקדם, אבל... בסדר. אז יש לנו דלגיטימציה. ישנה האדרה. האדרה עצמית, נכון? ישנה תחושה של קורבניות. גם הפלסטינאים, גם היהודים, מרגישים שהם קורבנות. ויש פטריוטיזם, צריך לחנך כמו שדיברנו לפטריוטיזם, ועוד ועוד כאלה. סיפור מאוד יפה, נרטיב בלתי רגיל, נכון? אלה מספרים ואלה אותו דבר. כמעט יש פה, הייתי אומר, מראה של אחד של השני. אותו דבר. נכון שזה לא אותו דבר לגמרי, כי כמו שאתם אמרתם, יש גם אי שוויון ויש... כמובן, אסימטריה בלתי רגילה בכוחות, כל הדברים האלה נכונים, אבל כסיפור, אז זה סיפור. עכשיו באמת נעבור ונראה, אז מה שאני רוצה לטעון כרגע, שאתה, אם אתה הולך להמשכו של הסכסוך, נכון? אז אתה צריך לחנך את בני החברה שלך לנרטיב הזה. עכשיו, מה קורה אצל בעם? כאשר יש תקופה, כמו אצלנו, בין 2000, שהיה נדמה שאנחנו משנים את הכיוון, והולכים לפתרון הסכסוך, נכון? נכון. אז מה קורה? מתחיל לצוץ נרטיב אלטרנטיבי, נכון? שמה הוא אומר? אפשר להתפשר. הם בני אדם. היריב גם בן אדם, נכון? גם הם קורבנות, נכון? וגם התחילה התקשורת לדבר על כך שאפשר לדבר. אפשר לדבר, אפשר לשאת ולתת, נכון? ובאמת, בתקופה הזאת היו... בדיוק שני הנרטיבים האלה, נכון? הם חיו די אחד ליד השני. משנות ה-90, תחשבו, למשל, אני אגיד לכם, ניתחנו את כל הנאומים של רבין. אתם לא תאמינו איך הוא דיבר אחרי שחתם על ההסכם עם אש"ף. שפה אחרת לגמרי מהשפה של נתניהו. הוא דיבר, אזרחי ישראל... הוא אומר, הם קורבנות ואנחנו קורבנות וכו' וכו'. יש לי את כל הנאומים והייתי יכול... ומה קרה לנו מ-2000? מ-2000, בעצם באופן ברור מאוד, זה כבר אתם פחות יותר יודעים, אנחנו, החברה הניצר זהו, זזה לכיוון הימני של המפה. למה אני לא יכולתי פה לתת יומיים של... הרצאה ולהסביר מה קרה, איך קרה. מ-2000 מתחיל סיפור ברור של ימניזציה. צריך להבין, הימין לא שינה את עמדותיו, אבל מה שאנחנו זיהינו במחקרים, תנועה בלתי רגילה של אנשים משמאל ומרכז לכיוון הימין. זאת אומרת, אם למשל השמאל, אנשים שהגדירו את עצמם בשמאל, בשנות ה-90, היו 30%, ב-80 היו אפילו, סוף 80 היה 40%, אנחנו היום נמצאים בערך ב-15%. ואני אומר שמאל, שמאל, מה? אנשים שמגדירים את עצמם? כן, מגדירים, אבל גם אתה בודק אותם לפי העמדות, זאת אומרת, לא רק.
זאת אומרת, והימין זז מ-30 ל-60. בערך 60-65 אחוז. אז מה שקורה היום, פשוט נבין, שבאמת הקו הניצי מנצח. בצורה ברורה מאוד. ראש הממשלה, כל מי שעוקב אחרי העיתונות, מה שקורה, תיק 4,000, תיק 2,000, כל הדברים שאנחנו רואים, הוא כניסה מסיבית של אנשי ימין לתקשורת שקורית. אתם מקשיבים כל הדברים האלה בצורה ברורה מאוד. כל הדברים האלה אנחנו מבינים שהצד הזה שצריך להעביר את הנרטיב הזה, הוא נמצא בנסיגה, הוא נמצא כמעט הייתי אומר בדפיטיזם כזה, וזה מה שקורה. אז אני רוצה רק כרגע להעלות מה קורה כדי שתבינו את הסיפור הזה. א', בבניית הנרטיבים. זאת אומרת, מה שקורה כאן, אז אני אתן כותרות כדי שפחות יותר נבין. יש דוגמאות, אולי נדון אחרי זה, אתם תיתנו דוגמאות, שיש הסתמכות על מקורות תומכים. זאת אומרת, אם אתה רוצה לספר את הנרטיב הזה, אתה הולך ומספר, נניח, איך יורים בעזה כל יום שישי באזרחים, ואתם בוודאי יודעים איך מציגים את זה ברוב העיתונים, מה אומרים רוב הסיפורים, ולא כי למה? כי הם מסתמכים על דובר צהל, דובר הממשלה, מעט אנשים נכנסים כדי לראות מה קורה. העצמה של מידע תומך, אתה מעצים את המידע התומך, נניח יש טרוריזם, אתה עושה מזה סיפור גדול, ואתה ממעיט בדברים האחרים. אתה ממעיט בדברים האחרים. אני... בצד האחר. בצד האחר, למשל, אתה ממעיט. אם נהרגים, תחשבו איזה עוצמה קרתה עם האתיופי שנהרג, הוא בכל זאת בצדק, אבל הנה אני קורא בעיתון הארץ, ילד בן 16 נהרג לפני כמה ימים, סתם ככה, אין אף אחד, אולי עיתון הארץ דיווח על זה. בבקשה? כן, זהו, לא מדברים על הדברים האלה, זה יוצא וזהו. מה שאנחנו יודעים, שמה שאנחנו קוראים זה התעלמות או הסתרת מידע, כמו שהבאנו היום. מסתירים מידע ולא מעבירים אותו כדי שלא ידע. איך זה מילים משתמשים, למשל? תחשבו שעד שנות ה-80, למשל, אתן לכם דוגמה קטנה, זה היו מדברים על השטחים, רגע, בשליטת ישראל, נדמה לי זה הבויסו. שנות ה-80 החליטו שידברו על יהודה ושומרון, ויש לזה משמעות. האם יש כיבוש? הורידו את הכיבוש מהלקסיקון בשימוש. אין כיבוש יותר. 70% מהציבור היהודי לא חושב שיש כיבוש במדינת ישראל. 70%. לפני 15 שנה, 40% חשבו ככה. היום הגענו ל-70. כל המילים, איך מחובסות, איך אומרים, מדברים על תקריות. כל הדברים האלה מאוד מאוד חשובים כדי להבין איך התקשורת פועלת. עכשיו, מה באמת קורה במאבק הזה? זה הקטע האחרון שאני רוצה לדבר. איך אתה יוצר אווירה שבה הנרטיב הזה מקבל דומיננטיות? דומיננטיות. הוא הופך לנרטיב הגמוני. ויש לזה, זה לא בא מעין, אלא בדרך שאתה משתמש, איך אתה מפעיל אותו. אז אני רוצה לכמה וכמה. א', הטלת ספק במידע מנוגד אלטרנטיבי. זאת אומרת, הטלת ספק. יש פה בעיתון שאני מציע שיקראו כולם את המאמר המסוים הזה, כי הוא מעניין. אז הוא מראיין את חורב, חורב היה אחראי על כל המבצע הזה, אז הוא אומר לו, הרי תשמע, חלק מהמסמכים פרסם בני מוריס. אז למה אתם
סילקתם את המסמכים, הם הגיעו. קוראים לו יחיאל חורב, כי הן במשך שנים, כשומר הסוד של מערכת ישראל, הוא עמד בראש המלה מ-86 עד 2006, והוא אומר, אני יודע שיש חומר מסווג והוא הגיע, אבל הוא אומר, כל זמן שהמסמך לא נמצא שחור על גבי לבן בידיים של החוקר, אז תמיד יש ספק לגבי המידע. לכן, גם אם פרסמו כבר את תוכן המסמך, אני אחראי על כך שהוא יהיה בסטטוס של אי-ודאות. כי לי יש את האול, אין לו את המחקר. אז זה מה שהטלת ספק במידע. ויש פיקוח ומעקב בלתי פוסק. תחשבו על מה שקורה לגבי מוניטור. אני לא יודע כמה אתם עוקפים אחרי זה, אבל תדעו שגם עבדכם הנאמן, בגלל שמפרסם מחקרים שנתפסים על ידי השלטון כחותרים או משחירים את המדינה, אם אני מפרסם מאמר ומנתח ספרי הלימוד במימון של משרד החוץ האמריקאי בהמלצתה של קונדוליסה ראי, משרד החינוך הישראלי לא רצה לשתף עם המחקר הזה, והיה מוכן לקרוא לי בוגד ומשחיר וכל מיני דברים כאלה, כי זאת הדרך כדי למנוע, לערער באמינות של מידע שקורה, וזה מה שעושים, דלגיטימציה של אנשים שמביאים מידע, תחשבו, שוברים שתיקה, מה עובר עליהם, מה הם עושים בדרך כלל, אוספים מידע, ורוצים להעביר אותו לציבור, לבתי ספר, עושים להם דלגיטימציה לבצלם, כל הארגונים, לפרופסורים. לא מזמן התפרסמה רשימה של 80 פרופסורים באוניברסיטאות, שלדעת, אם תרצו, פוגעים בשמה הטוב של המדינה, ופרסמו אותם, וביקשו מהסטודנטים שיאתגרו את הפרופסורים שמלמדים. יש אנישה כפידה אם מישהו עושה, ויש גם צנזורה, ויש גם, כמו שאתם יודעים, הטלת חיסיון על מסמכים. במדינה היה 50 שנה, העלו את זה ל-70 שנה, וממש לפני כמה חודשים נתניהו העלה את זה ל-90 שנה. 90 שנה חיסיון, והראש של הארכיב אמר שזה לא מקובל עליו, התפטר, אבל אין מה לעשות, זה מה שיש. מה שיוצר את האווירה הזאת, עכשיו אני מגיע לפואנטה, שבגללה הוא שהעיתונאים, כי זה מה שמעניין, אבל לא רק עיתונאים שיהיה לכם ברור, גם המורים, גם אנשי תיאטרון, גם באקדמיה, גם כן, אנשים מפחדים. יוצר פחד. והפחד מביא אנשים לצנזורה עצמית. גם אם אין חוקים כאלה ואין הוראות, בני אדם מעדיפים לא להסתבך, לא לקבל עונש בעצמם, וגם לא לקבל עונש קולקטיבי, לא רוצים ללכלך שזהו. כן? ממש לא יכול להיות כזה דבר, ולכן אנחנו רואים את התופעה הזאת מאוד רחבה, ואנחנו רואים, עוד פעם, כדי שתקבלו את הפרספקטיבה, זה לא רק קורה אצלנו, זה קורה בכל מדינה שיש בה סכסוך. אנחנו יודעים בבורמה או מיינר שעיתונאים נהרגים, הרבה דברים יותר חמורים אצלנו, עדיין לא נהרג עיתונאי, יבוא אולי, אבל לא. ברוסיה, כמו שאתם יודעים, רוסים, עיתונאים רוסים שרצו... בבקשה? נכון, פלסטינים כן. פלסטינים, נכון. וזהו, נכון. זאת אומרת, מדינות שאו יש סקיזם מאוד מאוד גדול בתוך החברה, או יש מאבק, באמת מגיעים לעונשים הכי כפידים, כאשר חלק גדול הופך למשתף פעולה. חלק בגלל
צנזורה עצמית, אבל היא באה לפעמים מתוך התקרנפות. אתם יודעים מה זה התקרנפות? יודעים? זאת אומרת שמתחילים לשתף פעולה עם השלטון, כי הוא המתגמל, שמה אפשר לעשות את הלחם עם החמה, כי אין משהו מהסוג הזה. מפיסטו, מי שראה את הסרט, את המחזה, לא מזמן יודע, זאת הדמות שמוכנה לשתף פעולה כדי לקבל את התגמולים. חלק גדול מאמין כי התחנך בתוך המערכת הזאת, לא רואה אלטרנטיבות, לא מכיר בהם כי הוא סגור ומסוגר, ויש חלק קטן שמוכן לשלם את המחיר ומפרסם, ואנחנו רואים את זה במספר עיתונים גם בארץ, עיתונאים שמוכנים להסתכן, זאת אומרת זהו, לקבל איומים בטלפון עד היום, או בפייסבוק, או בכל מיני דברים כאלה, ולדבר על מה שקורה. עכשיו אני מוכרח להגיד עוד פעם, כדי שיהיה לנו תמונה שלמה, שאצל אחינו הפלסטינים הסיפור לא פחות קשה, אולי אפילו יותר קשה, מכיוון שיש שם צנזורה מאוד מאוד גסה וקשה, ולי יש חברים לא מעט, פלסטינים, שגם מספרים לי שהם מפחדים או נמנעים מלפרסם מידע שהוא נוגד את מה שרוצה לפרשם הרשות, וגם שם הולך שאותו נימוק, בזמן מאבק, אתה אסור לך לחבס את הכביסה בחוץ, אסור לך לבקר, זאת המדיניות וזה מה שצריך להיות, גם אם היא לא נוגעת לנושא של הסכסוך. זאת אומרת, משפט האחרון ואני פותח, מה שקורה שבמדינות שנמצאות בסכסוך, מאוד קשה לפתח דמוקרטיה. זאת אומרת, אני אומר, זה אינהרנטי, בלתי כמעט ניתן להפרדה בין הניסיון לטוטליטריות של מידע, של פגיעה בחושך, לבין סכסוך. זה הולך ביחד, מכיוון שבסכסוך אתה רוצה למנוע מידע, ואילו חופש הדיבור הוא מהיסודות החשובים ביותר לדמוקרטיה. חופש זרימת המידע, חופש הבעת המידע, חופש של קליטת המידע, הוא מהזכויות היסודיות של הצהרת זכויות האדם מ-48. נדמה לי סעיף 19 מדבר על החופש הזה בצורה שבלתי תלויה. 48, תחשבו מלוק שאלה את הרעיון הזה של חופש הביטוי, לקח זמן, ואנחנו נמצאים במציאות שיש לה הקשר עד כמה אנשים הפנימו ועד כמה השלטון מאפשר את העיקרון הזה. כי השלטון יכול לסגור או יכול לפתוח, לעודד. והממד הוא של אנחנו קוראים לה נניח, נקרא דמוקרטיות, לבין לא נלך לטוטליטריות, כי אם אני אלך לטוטליטריות, אני מדבר בעיקר על מדינות שבהן עדיין יש בחירות חופשיות, גם בהודו וגם בפולין וגם בהונגריה, גם בצ'כיה, סלובקיה, פיליפינים, ברזיל, יש בחירות חופשיות, והשלטון נוטה למה שאנחנו קוראים סמכותנות, אוטוריטריות. וככל שהוא נע, הוא סוגר את האפשרות של חופש הדיבור. חופש הבאה, זרימת מידע. והשאלה היא, כמובן, באיזה נקודה בתוך המאבק הזה, מדינה או חברה נמצאים, כאשר אני חושב שחברה שעוד נמצאת בסכסוך, הדבר הזה עוד מעלה נקודות לכיוון הסמכותנות. אבל תראו, זאת אומרת, מה קורה בפולין, הונגריה, אותו סיפור,
מה שכן קורה בכולם, ויש משותף בכולם, זה בכל המדינות האלה שנעות לכיוון הסמכותנות, המנהיגים ממציאים או מצביעים, איך שאתם רוצים, על איומים. כולם. זאת אומרת, זה מהגרים, זה אויבים של מדינות, זאת אחת הסיבות ארצות הברית, זה מהגרים, פולין מהגרים, רוסיה, גרמניה, הונגריה עם מהגרים, כולם יש להם איזה שהם אויבים, ושימו לב, יש עוד אפיון אחד מאוד חשוב. בכל המדינות האלה, המתנגד לעמדות האלה הופך לאויב. זאת אומרת, הסיפור הוא, ואני מכליל אותו כי אני יודע שזה ככה, זה או אתם איתי או אתם נגדי. ואז כל מידע אלטרנטיבי הופך למידע מאיים, נכון? אז מה שאנחנו קוראים בארץ זה קורה, זאת אומרת מעבר לסכסוך שהיה ומתקיים הרבה מאוד שנים, הוא התחיל בשנות ה-50-60, אם אתם לא יודעים, לא היה שום חופש הבא. הייתה צנזורה כפידה, הייתה כמו, את אמרת נדמה לי על הנושא של ועדת האורחים, שהם קיבלו את הסודות והם לא התחלקו. הייתה צנזורה מאוד מאוד שישבה במשרדו של בן גוריון, משם הוא החליט מה אפשר לדעת ומה לא. ציבור לא ידע על קיבי, ציבור לא ידע על קסם. זאת אומרת, הוא החליט מה מותר לציבור. זה התחיל להיפתח בשנות ה-70 ונפתח יותר ויותר. הגענו לאיזה שיא, ועכשיו אנחנו נמצאים בסגירה של עד כמה שאפשר את מרחב הציבורי של זרימת מידע, מכיוון שכל מידע שהוא נוגד לאותו סיפור שמספר לנו השלטון, נחשב שהוא רוצה או להשחיר את המדינה, או להשחיר את השלטון, או פוגע באידיאולוגיה, או פוגע בעמידה חוסן נפשי של הציבור, ולכן אסור לספר. ובאמת התופעה היא שאנחנו רואים צמצום של מרחבי השיח שמתמקד בכמה עיתונים, הרבה רשתות ישנם, וכמובן מה שקורה ברשתות חברתיות. עכשיו אנחנו נמצאים בשלבים אלה, אני לא יודע מה יהיה אחרי הבחירות, אבל אנחנו רואים איך השלטון הלך, מי שקורא את העוקב אחרי ניסיונות של נתניהו לצמצם את השיח, זה מדהים. זאת אומרת, עם הסיפור של הרשות השידור, ואחר כך עם הסיפור של ה... לא איך קוראים לזה, הציבורי. מה עכשיו? התאגיד הציבורי, ואיך פירקו את החדשות. הרי זה על השולחן, זה לא מתחת לשולחן. זה ידיעות שעדיין אתה יכול לקרוא אותן, ולראות איך רוצים לצמצם. אתה קורא את השיח שלו עם וואלה, ו... זאת אומרת, זה מה שקורה לנגד עינינו. אז תראו, מה שהייתי אומר, יש פה מאבק על חופש הבאה, לעומת הניסיון של לסגור. עכשיו, את נכון צודקת שזה לא רק עיתונאי, כי הרי מעט עיתונאים, גם כשהאורך לוחץ והמול לוחץ, וכל הסיפורים האלה הם מתפרסמים. זאת אומרת, מי שקורא מה היה במעריף, הרי זה עוד פעם, אפשר לקרוא את הדברים האלה. היו אנשים שעזבו, נדמה לי, אחת או שתיים ממעריב, היתר הסכימו כי צריך להביא כסף, ובסופו של דבר, הייתי אומר, זה אתה מול מצפונך, אמונתך, ערכיך, איך אתה עומד. זאת אומרת, משלמים מחיר במציאות הזאת, ומשלמים מחיר, כמו שאני אומר, למשל, רק תחשבו, בעיתון הארץ, התפרסמו עכשיו מאבקים על הסביבה שעיתונאים נהרגו. היו שלושה מאמרים. 28 עיתונים, נדמה לי, החליטו לפרסם את הסיפורים. עיתונאים נהרגו. אמרו להם, אתם תהרגו אם תעשו א' ב' ג'. הלכו וכן פרסמו ונהרגו. זאת אומרת, זה שיח שהוא בינך ובין עצמך, עד כמה אתה מוכן לקחת, לשלם מחיר.
הרבה אנשים לא מוכנים לשלם מחיר, כי יש להם פרנסה, יש להם ילדים, ומתביישים כל מיני לחץ סביבתי, אין לי לזה פתרון. אין לי לזה פתרון, ואם אנחנו נעבור קצת לאקדמיה, גם באקדמיה ישנו לחץ, האם הוא אמיתי או מדומיין, אין לי תשובה, אבל סטודנטים שלי, שאני בא לפעמים, הייתי בא אליהם ומציע להם משהו לכתוב, הם אומרים, דני, אתה יכול להרשות את עצמך, אנחנו לא, מבקשים, אל תזכיר את שמנו. עשינו מחקר של מובילי התנועות הרדיקליות, כל מי זוכרות בצלם וזה. ורצו לדעת מה קרה, איך אנשים הגיעו לתפקידים כאלה שהם מסכנים את עצמם במידה מסוימת. מה אנחנו מצאנו, ואני מאוד מודה, לא היה עולה לי. ורצו לדעת, אז הם כולם, כמעט כולם, גדלו בבתים כאלה מרכזיים לפחות. זאת אומרת, לא בתים שמאלניים מאוד, אבל בתים מפאיניקים וזה. ובנקודה מסוימת קרה להם הערה באלף. הם ראו דברים שאף אחד לא ראה קודם. היו, למשל, תחשבו על החיילים, הרי מאיך התחילו שוברים שתיקה? זה דווקא נחל דתי היה שם. והוא היה, ופתאום הוא ראה דברים, איך קורה, עוברים שם ולא רואים. זאת אומרת, איך, זה אותי מעניין מאוד. אני בכלל מוכרח להגיד, ושאלת המחקר שלי הייתה בזמן השתנתה. לא איך הציבור נוהר אחרי הנרטיב ההגמוני, כי זה ברור לגמרי. עשיתי המון מחקרים, זה מתחיל מהגן. תחשבו רק על איך ילדים בגיל 4-5 מתחילים עם חנוכה ומה מספרים להם ופסח ויום השואה וזה, ובדקנו ועשינו ואין פלא שאיך מספרים להם, מגיעים ליום השואה, אז הילד שואל, הרי כולם נגדנו, פה יוונים, פה פרסים, פה מצרים, עכשיו מי הם? הנאצים, עכשיו הערבים. זה מדהים מה שקורה, תדברו עם הנכדים, ילדים שלכם, ככה מחנכים את הזה. אז זה לא פלא, הפלא הוא איך בכל זאת יש עדיין 15%, 20% שחושבים אחרת. זאת השאלה המעניינת. אז חקרנו אותם, ואז התברר שברגע שהשתנה להם הדיסקט והם ראו משהו, הם התחילו לחפש קבוצת זהות. זאת אומרת, איפה עוד אנשים שיהיו עם דעותיהם, והם נכנסו לנוער מרץ, נוער שלום עכשיו, כל מיני מקומות כאלה, שהם הסתובבו בסביבה שתומכת את עמדותיהם. זאת אומרת, גם אם אני מדבר בתקשורת, ויש לי כמה חברים, החברים שלהם הם חברים מאותו הכפר, מה שנקרא, כדי לקבל תמיכה. וגם אם אני שואל את עצמי, לא מעניין, אין לי חברים באקדמיה, אולי אחד שהוא כזה. זאת אומרת, אני עושה את מה שאני עושה, כי אני מאמין שזו המדע, צריך להביא את המידע החוצה, ורוב החברים באקדמיה, במדעי החברה, אתה מוצא הרבה מאוד כאלה, שהם עם תפיסה יותר ליברלית, יותר פרוגרסיבית, פחות מפחדים, אחד תומך וזהו. אני רק יכול לספר לך מה שאת אמרתי על זהו, יש לי חבר, חלק מכיר אותו, הדר, הוא רצה ללמד קורס שקרא לו פסיכולוגיה של הכיבוש, נשיא האוניברסיטה קרא לו, ואמר לו, תגיד לי, זה לא כל כך מקובל עליי, וזה יעורר את הבורד וכל הדברים, הם כולם מפחדים מהתורמים, אז הוא אמר, אני לא מוכן לוותר, והקורס קיים, הוא אמר, אני לא מוכן לוותר, לא אתגמש, והקורס קיים, שהוא לימד, הוא יצא כבר לפנד. פסיכולוגיה של הכיבוש, וזהו, ולא ויתר. אווירה היא בין אוניברסיטאות, יש הבדל, על בן גוריון עלו, כמו שאת יודעת, חזק מאוד עלו, ואפילו הנסיעה התקפלה שם והיה סיפור. תל אביב יחסית איך שהוא עומד, ועברית גם מתקפלת, אנחנו שומעים כל מיני דברים שקורים, וזה, יש מאבק על הנרטיב, מה מותר, מה אסור, מה אתה יכול להגיד, ואנשים ברמה אישית, כל אחד פותר את הבעיה המוסרית, הערכית, הדילמה שעומדת בפניו. באופן שאני הייתי קורא אישי, כל אחד מוצא לו או את המצב, הייתי קורא לו הנוחות,
שהוא איכשהו חי עם זה, ואחרים מוכנים להיות חמוצים, מוכנים להיות חותרים, בוגדים קצת, ולא מבטרים על מערכת הערכים שלהם, כי רואים בגידה בעצמם. אז רק התשובה היא עד כמה זה מרכזי, כאילו, אני לא יכול ללמד דברים כאלה. אני יודע שגם סטודנטים שהיו באים אליי, זה היה תלוי במרכזיות של הערכים שלהם, עד כמה הם דבקים. יש לי חברים שמקטרים יום יום ולא עושים כלום, ולא אכפת להם, חיים בין מכון לבין בית קפה, כי כנראה זה לא בוער להם. אז מה אפשר לעשות? אז תראו, האם אפשר לשנות את המפה? אני אגיד לכם מה טענה, וזה כאילו פותח עוד פעם הרצאה ענקית, כל הנושאים האלה הם יכולים. אני טוען שהשמאל, או אלה שעם האלטרנטיבות, לא הצליחו, תקשיבו טוב מה אני אומר, ליצור נרטיב שיספק את הצרכים של הציבור היהודי, כלומר, שיספק את הצרכים המאוד יסודיים האלה כאלטרנטיבה. פה שגיאה גדולה מאוד. מה שאתם רואים בציבור זה או חיקוי של נתניהו עם הסיפור שלו, מה שאני קורא ליקוד ב', וזה לא עובד כי הוא עושה את זה יותר טוב. אבל אני לא ראיתי ניסיון איך אתה באמת מתגבר ומספר נרטיב שמכבד את הזהות, שמכבד את הדימוי, שנותן פתרון לבעיה של חוסר ביטחון, כי זה לא מספיק לבוא, צריך משהו משכנע. בנושא הזה, השמאל, לדעתי, לטעמי, באמת לא מצליח ליצור את הנרטיב. אתם כעיתונאים באמת צריכים לחשוב מה אתם יכולים לספר לסיפור, לזה, שכן מספק את הצורך הבסיסי שכל קבוצה צריכה. כל קבוצה צריכה דימוי עצמי חיובי, צריכה את הזהות, אי אפשר בלי זהות. זה דבר אלמנטרי שכל קבוצה רוצה את השייכות, רוצה את הייחודיות. לא יכול להיות, גם הפלסטינים וגם היהודים. ואתה לא יכול למחוק. אנשים לא רוצים לשמוע האשמות כל הזמן. כאילו, מה אומרים על השמאל? אוהבים את הערבים יותר מאשר את הזה. ויש בזה משהו, כל הזמן מאשימים. אז איך אתה בונה את הנרטיב שמכיל את האלטרנטיבה, אבל מספק את הצרכים? זה האתגר הגדול של כל מי שנכנס לתקשורת, לחינוך, זה הסיפור. זה גם